אני רוצה להזמין את כבוד ינקי מרגלית, שהוא גם יזם, משקיע ואיש הייטק, יזם חברתי. הוא גם איש יקר וחבר טוב שעזר מאוד מאוד לבנות את היום הזה, ותודה רבה על זה באופן אישי, ינקי. הוא ייסד מינקל ומכר את חברתו על הדין כבר לפני זמן מה. נו, אתה לא רוצה את זה? יושב ראש ספייס אייל, זה חשוב. כל כך הרבה אתגרים לטפל בהם, כל כך הרבה לאן לשאוף, אין זמן לשטויות. ויש ניתוח להסרת העורך דין, אם את רוצה היום זה. פרוצדורה חדשה רפואית, פתרון לסרטן וגם מסירים. טוב, נעזוב את זה. חבר'ה, באתי, אני קודם כל מלא הערכה והערצה לקבוצה כזו של אנשים שבאו בשעה כל כך מוקדמת בבוקר לדבר על אתגרי אנושות בשנים הקרובות. זה לא טריוויאלי. ואני אנסה בצורה מהירה, כלילה, לתת לכם איזושהי סקירה מנקודה אופטימית. באתי לדבר על האתגרים, אבל הנקודה היא אופטימית, ובואו נדבר על באמת 10 אתגרי האנושות הגדולים ביותר בשנים הקרובות. מילה אחת, אני איפשהו רוצה, לא, זה לא להקדיש, זה מילה גדולה מדי, אבל לחבר את ההרצאה הזאת, זו מילה שמתאימה לי לצבי עיניי. כולם פה הכירו את צבי עיניי? כולם קראו ספרים שלו? מי קרא ספר של צבי עיניי? לא, אז יש לנו הרבה עבודה לפנינו. צבי עיניי עבורי, שנפטר לפני כמה חודשים, הוא גיבור תרבות. הוא האדם שהצליח לחבר הרבה עולמות ידע ותוכן שונים ולהנגיש אותם לציבור, בתחום המדע בעיקר. אז אם אתם, אם בפורום הזה רק שני אנשים, שלושה אנשים קראו ספר שלו, אני בכיוון הנכון, ומעכשיו אני אדבר עליו יותר בהרצאות הבאות. ראו, ערך את מחשבות, איש יקר, לא מוכר מספיק לצערי בדור הצעיר יותר, אז, אבל בוא נדבר על האתגרים הגדולים של האנושות. תראו, אני רוצה להתחיל איתכם בנקודה שעבורי הכי מדויקת לדבר על האתגרים של האנושות. אני רוצה להתחיל איתכם מהמשקל. כמה שוקלת האנושות? אוקיי, האנושות שוקלת כרגע 350 ביליון קילוגרם. זה הרבה. זה הרבה וזה משמעותי, אבל זה גם מעט מאוד. האמת היא, זו תופעה ביולוגית מדהימה ש-350 ביליון קילוגרם למעשה השתלטו על כדור הארץ. כשבודקים כמה שוקלים כל האנשים ביחד, לעומת הנמלים, לעומת המקקים, לעומת בעלי החיים האחרים, אנחנו 0.0018% מהביומס העולמי, וזה די מפתיע שהגענו לאן שהגענו. ואני רוצה מהנקודה הזאת, רגע, נעזוב רגע את המשקל בצד, בואו נדבר על עוד כמה מספרים לגבי האנשים. תראו, יש פה איזו תופעה שאנחנו לא מספיק מעריכים אותה, אבל רק לפני 200 ומשהו שנים היינו רק ביליון אנשים על כדור הארץ. ואם לוקחים את הגרף הזה עוד אחורה, היינו עוד הרבה פחות, ו-250 השנים האחרונות קורה משהו מדהים. אנחנו גדלים בצורה, נקרא לזה כרגע אקספוננציאלית, בכמות האנשים. עכשיו, זה יכול להיות גם מפחיד וגם יתרון, נכון? את מי זה מפחיד? מי כרגע רואה את הגרף הזה ומתמלא פחד? מפחיד אתכם אישית? בואו, מי שמתמלא פחד מהגרף הזה שירים רגע את היד. מתמלא פחד. מי שמתמלא השראה מהעובדה שיש 7 ביליון אנשים על כדור הארץ וקרוב 9, השראה שירים את היד. מי שלא מתמלא שום דבר בשקות כאלה בבוקר, שירים את היד. אני מכיר גם אתכם, כן, אני יודע. תראו, אותי הגרף הזה ממלא השראה. הוא ממלא השראה כי אני לא מפחד מאנשים, כי אני אופטימי, ואני חושב שאנחנו אומנם שוקלים מעט, אבל אנחנו גדולים ברוח, ואנחנו כרגע נמצאים בשלב השנייה לפני שהאנושות גם יוצאת למלא את הגלקסיה. ואנחנו גם נצטרך להסתדר יותר טוב על כדור הארץ, וגם למלא את הגלקסיה, אבל לדעתי הנתון הזה הוא מאוד מאוד מעניין. יש פה עוד דבר מעניין, הגיל הממוצע של אדם היום על כדור הארץ הוא 30.4. מי פה מעל הגיל הממוצע על כדור הארץ? מי פה מתחת לגיל הממוצע על כדור הארץ? קצת יותר, יותר, זה נפלא. אבל אני רוצה לספר לכם שבעוד לא הרבה שנים הגיל הממוצע על כדור הארץ יהיה קרוב ל-38 שנים. זה טוב או רע? מי מתמלא השראה מהעובדה שאנחנו מזדקנים? את מי זה מדכא שאנחנו מזדקנים? תראו, אני חושב שזה החדשות הכי טובות שיש. העובדה שאנחנו נהיה בני 38 בממוצע עוד כמה שנים,
זה חדשות נפלאות, מהרבה סיבות. אבל נדבר על זה עוד מעט. בואו נדבר על האתגר הזה. ולפני שמדברים על האתגר הזה של אנשים על כדור הארץ ולאן זה הולך, אני רוצה רגע להתייחס לקודת המבט האישית שלנו. כי אני זהיתי בשיחות שלי עם קהל שלושה סוגים של אנשים, ואני רוצה רגע למיין אתכם. אני קורא לזה הדאונרים, הבולס והאפרים. וזה שלוש גישות למה קורה על כדור הארץ, או מה קורה לחיים בכלל. הדאונרים, בואו נתחיל לגע מהבולס. הבולס הם אלה שבאמצע. הם אנשים מאוד מאוזנים. הם יבואו ויגידו לך משפטים כמו, הכדור הוא עגול, מה שהיה הוא שיהיה, מה שעולה צריך לרדת. יום אסל, יום בסל, אין חדש תחת השמש. הכל אותו דבר. אלה העגולים. יש יותר גרועים, אלה הדאונרים. הדאונרים מדברים איתך על ירידת הדורות, נפילת האדם, אם הראשונים כענקים, אז אנחנו כבני חגבים, ננסים רכובים על צברי הענקים, ואם הרחקתי ריאות, זה רק בגלל שעמדתי על כתפי הענקים. בכלל, אנחנו רק הולכים ומדרדרים. אני מנסה לשייך את עצמי לקבוצה השלישית. אני רוצה לקרוא לעצמי אפר. אני רוצה להאמין שאנחנו נמצאים על חץ קדמה, נאורות ואבולוציה. ואגב, רק התחלנו את המסע. החדשות הטובות הן לפנינו. אני רוצה להאמין שיש חץ קדמה, שלא מה שהיה הוא שיהיה, ושהדברים שונים ומשתנים באופן דרסטי. ה-250 שנים האחרונות, אורן התייחס לזה באיזושהי נקודה, היו 250 שנה מדהימות, מדהימות. אני חושב שלפני 250 שנה, יכולת להיוולד בכפר גרמני, לחיות 70 שנה, להיוולד, לחיות ולמות באותו עולם. העולם לא השתנה. לא השתנה, זה אותו עולם בדיוק. לא, גם לא קיבלת שום חדשות מהעולם כל זמן חייך. אותה תפיסת עולם, אותו העולם. היום, אני חושב שאין פער דורות בינינו לבין הילדים שלנו, אני מרגיש פער דורות ביני לבין עצמי. אני קם בבוקר ואני מסתכל על עצמי כילד ואני לא מבין את עצמי לפעמים. יש לי איזשהו פער דורות. ויש לי איזשהו גם פער דורות עתידי. נסעתי, אני חושב שסיפרתי לכם את זה פעם. נסעתי עם ילדים שלי באוטו, הם בני טיפש 16. יושבים אחד, מדברים עם השני, ואומרים לי, אבא, פייסבוק זה מה זה ישן, אני זוכר את זה מהילדות שלי. כן, אני חושב שהם מפתחים פער דורות עם עצמם. הם והילדות שלהם זה כבר לא אותו דור. כי פתאום היה פייסבוק, פתאום אין פייסבוק וזה עולם שונה לחלוטין. אני רוצה להתייחס לעולם מנקודת מבט של קדמה, של נאורות, של אבולוציה, של חץ זמן, ואני חושב שאגב, ב-250 שנה התחלנו את המסע המטורף הזה, ורק התחלנו, ובואו נסתכל קצת קדימה. אני אופטימי בהרצאה היום, ומי שעוזר להיות מאוד ומאוד אופטימי זה בחור בשם סטיבן פינקר. אם לא מצאתם, תמצאו ספר שלו. הוא כתב ספר בשם The Better Angels of Our Nature, סטיבן פינקר, והטענה שלו מאוד מאוד פשוטה. אנחנו חיים בעידן הכי טוב מאי פעם. וואו, רוסיה פולשת לקרים, הקוריאות מתקוטטות, ליד בית שמש שיש לנו תג מחיר, טרור, פיגועים, צדק חברתי, דיוק. אנחנו חיים בתקופה הכי טובה אי פעם. עכשיו, קל לך מאוד להבין שאתה חי בתקופה הכי טובה באי פעם, אם אתה מסתכל במבט מפוכח על העבר. אם אתה מתנתק מהרומנטיקה של העבר, מבין מאיפה באת, מבין איפה היינו באמת לפני כמה מאות שנים ואלפי שנים, ואתה מבין כמה אנחנו חיים בתקופה הכי טובה מאי פעם. הכי פחות אלימות, הכי הרבה זכויות אדם, הכי פחות אלימות נגד נשים, נגד גברים, הכי הרבה תוחלת חיים, הכי הרבה בריאות, הכי הרבה רווחה כלכלית, התקופה הטובה ביותר מאי פעם. אוקיי? ולרגע אני רוצה לאמץ את השנייה הזאת, להרגיש את זה, לפני שאני בא לדבר על האתגרים שלו, של העתיד. כדי לבוא אליהם מנקודת מבט אופטימית, טכנולוגית, מדעית, ערכית, אנושית, לבוא מהמקומות האלה ולחשוב איך אני משפר את זה הלאה. כמה נתונים שסטיבן פינקר נותן לנו. הוא מראה לנו שהמאה הקודמת, עם מלחמת העולם הראשונה והשנייה, הייתה אחת המאות השלבות ביותר על כדור הארץ. אפשר להקל את זה לרגע? זה קשה. המאה הקודמת, השואה ו-whatever, אתם יודעים למה? כי במספרים, מאיפה באנו, במלחמת העולם השנייה נרצחו רק כ-2% מאוכלוסיית העולם. רק כ-2%. אבל היו מאות שהמספרים הגיעו ל-17%, ל-11%, שהמונגולים וכשהסינים יצאו בכיבושים שלהם, הם גם השמידו 17% באוכלוסיית העולם. בכל קנה מידה שנסתכל עליו, מלחמות גדולות, אלימות,
תסתכלו גרפים שמראים לכם פה את המלחמות הגדולות, את האלימות. תסתכלו על הגרפים שמראים לכם אלימות בבית, אלימות נגד ילדים. סטיבן פינקר מראה לנו שכל המספרים האלה בירידה. ואגב, אנחנו נשים יותר ויותר מפונקים. מפונקים במובן שאנחנו רוצים להמשיך את המגמה הזאת. אנחנו רוצים להעלים לגמרי את הרעב באפריקה, ואתם יודעים מה? אנחנו קרובים להעלמת הרעב באפריקה. הרעב באפריקה שאני גדלתי כילד, היה בעיה בלתי ניתנת לפתרון. ב-20 שנים האחרונות הורדנו בחצי את מספר העניים באקסטרים פוברטי על כדור הארץ. לחצי, זה ירד, ואם נמשיך את המגמה הזאת, אנחנו מעלימים את הרעב באפריקה. מזמן כבר, סליחה, אני לא רוצה לפתוח פה לאף אחד, אבל מזמן כבר לא הייתה מלחמה אמיתית. כשלקחנו את קרים, אני רוצה להיות בצד המנצח, כשלקחנו את קרים, ירינו שתי יריות. יש בזה, זה נורא וזה, אבל מלחמת עולם קטנה, מיני קטנה, משבר, מעצמות, שתי יריות. אנחנו מעלימים את האלימות, אנחנו מעלימים את המלחמות, אנחנו מעלימים, אבל. יש עוד הרבה מה לתקן. ואת כל שאר השיחה שלי מפה ואילך, אני רוצה לדבר דווקא על מה יש לגעת, לתקן, מה האתגרים, מה צוות מדהים כזה שיושב פה של אנשים שבא ללמוד יזמות, על מה הוא צריך לחשוב. ופה אני רוצה קצת לתת לכם ביקורת קטנה. זה נפלא שאתם עושים אפליקציות לאייפון, וזה נפלא שאתם עושים אפליקציות גם לאנדרואיד, וזה נפלא שאתם עושים גם אפליקציות ווב ו-HTML5. זה הכל נפלא. ויש גם מייקרוסופט, ויש כאב, לא רוצה להעליב אף אחד. זה נפלא, וזה נפלא שאתם בוחרים חצילים ובוחרים... 1,000 אפליקציות מוזרות ומעניינות ראיתי מדהימות בשנים האחרונות. ותמשיכו לעשות את זה. אני לא נגד אקזיטים ואני לא נגד אפליקציות אייפון. אבל יש מה לתקן. יש אתגרים גדולים. יש דברים שהייתי רוצה ב-10 דקות הקרובות לחבר אתכם בדקה, דקה, דקה לדברים הגדולים, וגם הם צריכים אפליקציות. אני מאמין היום שהחינוך בעולם יקודם ויפטר על ידי אפליקציות. הראש הזה של אפליקציה שפותרת דברים יכול להיות מכוון גם לבעיות הגדולות ביותר. אז בוא נראה, בוא נעשה את החיבור הזה פה. בוא נחשוב על אפליקציה לשלום, אפליקציה לחינוך, אפליקציה לבעיית האנרגיה. צריך, בוא נעשה את זה. זו רשימה קצת overwhelming. אתם מסתכלים על הרשימה הזאת, הם מבהלים. אני הולך לדבר עליה במהירות דקה-דקה, אבל לרגע בוא נקריא רגע את הרשימה בשביל לקבל תמונה פרספקטיבית. מה לדעתי היום? 10 האתגרים המשמעותיים ביותר של האנושות לשנים הקרובות. 1. אנרגיה. 2. Sustainable Air, Water and Food. 3. טכנולוגיה ואינובציה. 4. Fair Economy, צדק חברתי. 5. שלום, טרור, whatever. 6. הזדקנות ובריאות. 7. Diversity and Inclusion. 8. חינוך, Education וידע. 9. דמוקרטיה. ו-10. Meaning and Purpose. אני חושב שבעידן שבו אנחנו חיים, שבו אנחנו לאט לאט משפרים ומשפרים, מהר מהר משפרים ומשפרים, ופותרים דברים, ומביאים abundance טכנולוגי, abundance אנושי כזה ואחר, אני חושב שאחד האתגרים הכי משמעותיים שישארו לנו לטפל בהם, זה הנושא של המשמעות, למה אנחנו עושים את זה. כי בעידן המתקדם הזה, אם תרשו לי prediction אחד קטן, לא תהיה לנו עבודה למשל. הרובוטים, הטכנולוגיה, הסביבה, ייתנו לנו המון זמן פנוי. לאף אחד פה לא תהיה עבודה. אז מה קורה בעידן כזה? מה קורה בעידן כזה שבו אנחנו חיים המון שנים, הרווחה הכלכלית מובטחת לנו בצורה כזאת או אחרת? אז מה יהיו האתגרים? ומה ימלא אותנו במשמעות? ובכלל בעידן כזה השאלה של פייר אקונומי הופכת להיות מאוד מאוד קריטית, כי מה קורה בעידן שבו מי שרוצה לעבוד צריך לשלם הרבה מאוד כסף על הזכות הזאת? למי שחושב שאנחנו רחוקים מהעידן הזה, שיזכר כמה שכר לימוד הוא שילם פה. ואנחנו לא כך רחוקים מהעידן שמי שרוצה לעבוד, צריך לשלם לזה הרבה מאוד כסף. כי העבודה תיעשה, לא יהיה הרבה עבודה, והיצירתיות היא תהיה הנושא המשמעותי. בואו נדבר עכשיו במהירות ונעבור, ואני רוצה לתת לכם טעימה מכל אחד מהנושאים, שהייתי מאוד שמח אם בסוף היום הזה נרתם, נעשה עוד משהו בכיוון הזה. האתגר לדעתי הראשון, המשמעותי, הריקוויימנט הראשוני לאנושות לשנים הקרובות, הוא אתגר האנרגיה. האנרגיה, אם תשאלו אותי, הוא המטבע האמיתי והיחיד של האנושות. לא ביטקוין, לא שקל, לא דולר, לא כמעט שום דבר אחר. בסופו של דבר, היקום משלם לכל דבר באנרגיה. הוא ממיר אנרגיה למוצרים אחרים.
מי שיצליח לספק אנרגיה, יספק שפע לכולנו. האנרגיה, אם נחשוב עליה טוב, תפתור הרבה מאוד מהבעיות בהמשך. אנרגיה זולה, נקייה וחינמית, פירושה מזון, מים, זולים, חינמים וזמינים לכל אחד. האנרגיה תאפשר לנו לצאת מכדור הארץ. האנרגיה תאפשר לנו לחיות על כדור הארץ. זה אחד האתגרים הראשונים ביותר והבסיסיים ביותר. ואם אני רוצה לתת שניים, שלושה נושאים בתוך התחום של אנרגיה, לדעתי אנחנו צריכים במיידי לאמץ הרבה יותר אנרגיה של רוח ושמש, אין בזה שום ספק, במיידי, אבל בטווח הבינוני, למי שעוד לא הבין את זה, לדעתי, אנרגיה גרעינית היא הפתרון האמיתי של כדור הארץ למאה השנים הקרובות. בכל אטום, בכל פיסה מאוד קטנה של דבר על כדור הארץ, יש כמות עצומה של אנרגיה, אנחנו צריכים פשוט לנצל את זה. אנרגיה גרעינית היא אנרגיה ירוקה, היא אנרגיה נקייה, היא אנרגיה שעם כל הפחדים שלנו, אני חושב שאגב, אנרגיה גרעינית היא מאוד דומה כמו לטיסה במטוס. כולנו לא מפחדים לנסוע במכוניות שהורגות אותנו כל הזמן, אבל אנחנו מפחדים לנסוע במטוס שהוא הרבה יותר בטוח מלנסוע במכונית. מכירים את זה? מטוס מפחיד אותנו למרות שהוא הרבה יותר בטוח. אנרגיה גרעינית מפחידה אותנו, אנחנו צריכים להתגבר על הפחדים הפרימיטיביים האלה ולהבין שזה דבר הבטוח יותר, הנקי יותר והנכון יותר, ונפתור את בעת האנרגיה למאה השנים הקרובות עד שנמצא את הפתרונות הבאים. זה המטבע של היקום, זה אחד האתגרים הכי משמעותיים שלנו. בנושא השני, אם יישאר זמן בסוף אני גם אולי אתייחס, אם תרצו, לשאלות ותשובות. הנושא השני הוא מזון, מים ואוויר. בעולם שאני חושב עליו, זו לא תהיה בעיה. בעתיד זה לא תהיה בעיה. כי בעולם שבו פתרנו את בעת האנרגיה, לא תהיה בעיה של מזון, מים ואוויר. אבל נכון להיום, זו עדיין בעיה. בעיה שאנחנו מתעלמים ממנה יותר מדי. יש תופעה שהיא מדהימה משני הקצוות. ההערכה אומרת שיש כמיליארד אנשים על כדור הארץ שמנותקים עדיין ממים נקיים מצד אחד, מנותקים ממים זורמים נקיים, זה הולך ונפטר, אבל עדיין יש איזה קרוב למיליארד. יש הרבה מאוד אנשים עדיין שלא זוכים לתזונה הוגנת, ומצד שני הערכה אומרת ש-50% מהאוכל בעולם שאנחנו חיים בו נזרק. לא מחומרי הגלם של האוכל, אלא מהאוכל שממש מגיע כבר לסופרמרקטים, למסעדות, לבתים, למקומות שכאלה. 50% מהאוכל שלנו נזרק. יש לנו פה בעיה של דיסטריביושן, יש לנו בעיה של ניהול. אני חושב שזה אתגר מאוד משמעותי למין האנושי. להמשיך ולהביא אוכל, מים, מזון נקי לאן שצריך, ולהוריד. אגב, אתם יודעים ממה מתים היום מחלה שקשורה לאוכל, מה הורג הכי הרבה אנשים על כדור הארץ היום? אז אני אגיד את זה ככה, היום יותר אנשים מתים מעודף מזון על כדור הארץ מאשר מחוסר מזון. אוביסיטי הורגת היום יותר אנשים על כדור הארץ מאשר רעב. זאת אומרת, אם אתם מתנדב כזה שרוצה להציל את העולם מהמזון, אל תרוצו לאפריקה לדחוף כפית עם בננה לזה, רוצו לארצות הברית ועשו איזה שמן, תסתימו לו את הפה ותצילו את החיים שלו. בסדר? זאת אומרת, הבעיה האמיתית של מזון על כדור הארץ היום זה אנשים יותר מתים מאוביסיטי מאשר מרעב. אבל אנחנו צריכים לפתור את הבעיות האלה. אוביסיטי מצד אחד, רעב מצד שני, דיסטריביושן. ויש פה עוד נקודה שהיא חשובה. צריך לייצר את הכמויות האלה בתנאים אקולוגיים שלא משמידים את כדור הארץ עצמו כאקוסיסטם. ועם כל האופטימיות שלי שהטכנולוגיה פותרת הכל, אנחנו נמצאים די על הקצה מבחינת משאבי כדור הארץ, ביכולת שלנו לספק את זה סוסטיינבילי. אז זה לא רק בעיה של כמויות, זה גם בעיה של איך שומרים על כדור הארץ, לפני שיצאנו למאדים, לפני שיצאנו לגלקסיה, איך אנחנו שומרים עליו ולא הורסים אותו. הבעיה השלישית זה הטכנולוגיה עצמה. הטכנולוגיה עצמה, או האתגר השלישי והאינובציה עצמה. קודם כל, האתגר של להמשיך ולשמר אינובציה, ולהמשיך ולשמר אינובציה לא בכל מקום ובכל רמה. אחד האתגרים הכי מעניינים שאני רואה פה היום, זה התרבות של המייקרס רבולושן. תשימו לב, אורן דיבר על הרחפנים, הוא דיבר על הרובוטים, הוא דיבר על דברים שקורים סביבנו. הרבה מאוד מהדברים האלה נוצרו בתרבות של המייקרס רבולושן. נוצרו בתרבות של החבר'ה הצעירים שעשו את זה במעבדות אישיות. הדבר הכי מדהים שאני מכיר במייקרס רבולושן היום, דרך אגב, זה היומרה של כמה חבר'ה הזויים, כבר לא הזויים, לבנות חללית ולהגיע לירח.
הרי אתגרים מהסוג הזה, אימפריות פעם טיפלו בהם, נכון? באה האימפריה, שמה ביליונים של דולרים, הגיעה לירח. פתאום באים כמה חבר'ה, בונים רחפן, בונים חללית, יאללה בוא ניסע למאדים, יאללה בוא נעשה זה. עכשיו, אבל זה מפליא, זה מדהים, כי אנחנו עושים דמוקרטיזציה של הטכנולוגיה ושל הידע, וכל אחד מאיתנו בתרבות המייקרים, בתרבות ה-do it yourself, יכול להתחבר לדברים ולעשות, לאינוביישן. אבל הטכנולוגיה תמיד היה פן מפחיד. מי שרוצה אחרי זה ללכת ולהסתכל על פן מאוד מפחיד של הטכנולוגיה, שיחפש X47B בגוגל. X47B זה מטוס קרב חדש שכבר אין לו קוקפיט. אין לו כבר תא טייס. מה המרחק בין מטוס קרב ללא טייס לבין רובוט אוטונומי יורה? אין מרחק אם תשאלו אותי. אין מרחק. המרחק הוא כבר לא ניתן להסתכלות. ולכן לטכנולוגיה יש צד מפחיד ויש צד של אחריות שהוא אחד האתגרים הכי גדולים שלנו, ואנחנו כן, אנחנו מייצרים רובוטים אוטונומיים יורים, וזה חלק היום מהקדמה הטכנולוגית שלנו, בואו נהיה מודעים לזה. נושא מספר 4, טכנולוגיה ואינובציה. נושא מספר 3, נושא מספר 4 הוא נושא מאוד רגיש ובמיוחד פה ובמיוחד לישראלים. הנושא של צדק חברתי ופייר אקונומי. תראו, בעולם כל כך מדהים שבו הטכנולוגיה מביאה שפע וקדמה עם כל האופטימיות שלי, אתם יודעים מה הנתון הבולט ביותר שזז לשלילה ב-250 השנים האחרונות? פערים, זו המילה. תראו, אנחנו יוצרים יותר, התל"ג עולה, השפע עולה, הטכנולוגיה, תוחלת החיים, הבריאות. אבל יש דבר מדהים, כשהייתי יותר צעיר הייתי תמים, והאמנתי שטכנולוגיה סוגרת פערים. היום אני יודע להגיד לכם שטכנולוגיה רק פותחת פערים. מי שמאמץ טכנולוגיה ראשון, מי שיש לו גישה לטכנולוגיה, מגדיל את הפער. הטכנולוגיה יוצרת פערים. מדד הג'יני שמודד אי שוויון בעולם, לא התחיל, הבעיה של האי צדק חברתי לא התחילה ברוטשילד לפני שנתיים. הבעיה של האי צדק חברתי התחילה עם המצאת מנוע הקיטור לפני 250 שנה, מאותו רגע, מדד הג'יני העולמי והישראלי וכל מדדי הג'יני מטפסים כלפי מעלה וקובעים שיאים חדשים. אנחנו נמצאים היום בשיא של abundance טכנולוגי, abundance הישגי, ומצד שני שיא של פערים. ואני חושב שזה מסלול מאוד לא בריא. כי אני חושב שמה שזה אומר, שחלק לא יגיעו לעתיד. וכשאנשים שאין להם סיכוי להגיע לעתיד במצב הזה, א', זה לא מוסרי, וב', הם יפריעו גם לאחרים. ואחד האתגרים שלנו, אם תשאלו אותי, זה להסתכל לבעיה הזאת של פערים בעיניים ולחשוב מה אנחנו עושים איתם. והאבסורד הוא, הדבר היפה הוא שרוטשילד ותחריר ואוקיופי וול סטריט נולדו בסביבה טכנולוגית, נוצרו בסביבה טכנולוגית, הוא עצמו על ידי טכנולוגיה, ואם תשאלו אותי, ייפטרו על ידי טכנולוגיה. אבל לא טכנולוגיה לבד. טכנולוגיה וערכים. אנחנו בנקודה הזו צריכים לעצור שנייה ולהגיד, טכנולוגיה זה דבר נפלא, הכל מתקדם נפלא, אבל אני אתן לכם את נוסחה, אני חושב שכבר נתתי לכם אותה פעם, נוסחת ינקי לאושר, באלף, היא נוסחה מאוד מאוד פשוטה. מה שקובע את האושר שלכם הוא לא גודל המקרר שלכם. לא גודל המקרר שלכם. מה שקובע את האושר שלכם זה גודל המקרר שלכם, חלקי גודל המקרר של השכן שלכם. וכשאתה מבין את הנוסחה הזאת, כשאתה מבין את זה, אתה מבין שהקדמה, כל עוד היא מגדילה פערים, מורידה עושר במקומות מסוימים. ולכן, לא משנה, אתה לא יכול לבוא למישהו להגיד, אבל יש לו מה לאכול, ויש לו טיפול שיניים, ויש לו אוהל לגור בו, מה הוא רצה? תראו מה עשיתי בשבילו, אם הפער גדל, לא, זה לא מצב תקין. האתגר הרביעי. האתגר החמישי שלנו הוא אתגר שאני חושב שאנחנו התביישנו, אנחנו מתביישים לדבר עליו היום. איפשהו היום, זה הפך להיות לא פוליטיקלי קורקט, להזכיר את המילה שלום לישראלים. ממש ככה. אתה בא ואומר, צריך לעשות שלום, מסתכלים עליך או כעל הזוי, או סתם שמאלני, או לא מעודכן, או whatever. איפשהו, אני חושב שאנחנו כישראלים, קצת ויתרנו על הדחף, על החלום, על הרצון הזה, באמת שיבער בעצמותינו להביא לשלום. לא להפסקת הטרור ולא לשלום, לשלום עם השכנים שלנו.
התייאשנו, רצינו, לא עשו לנו, לא משנה. איפשהו המילה שלום נעלמה מהשיח הישראלי. סידור כזה, סידור אחר, אם תשאלו אותי, אנחנו חייבים להחזיר את המילה שלום למרכז השיח שלנו, וחייבים להבין שזה קריטי גם להמשך שלנו קדימה. ומשתי סיבות, א', כי זה הדבר המוסרי הנכון לעשות, וב', כי אין לנו ברירה וצריך לעשות את זה. והייתי רוצה להחזיר את המילה שלום כאתגר לאנושות ואתגר לעצמנו לשנים הקרובות, בלי להתבייש. הנושא השני, השישי, ואני כבר מתקרב כמעט לסוף, הוא הנושא של בריאות והזדקנות. הערכה שלי, ואני מצטט גם אנשים אחרים שאומרים, שכבר היום על כדור הארץ חיים מיליוני אנשים שיגיעו לגיל 150 שנה. עכשיו, למי ש שמע אותי כרגע ולא הבין עד הסוף, אני רוצה להסביר שזה good news. לחיות זה good news. כי אתה, כשאתה קורא את העיתונים הישראלים, ואתה רואה שכל כותרת שקשורה בתוחלת חיים ובערכת חיים היא שלילית, לא יהיה פנסיה, לא יהיה ביטוח, לא יהיה רפואה, אוי ואבוי, אנחנו חיים. אני לא יודע, כשאני לומד על זה שילדים שלומדים היום, תוחלת החיים שלהם כבר יכולה לעבור את המאה, זה ממלא אותי באושר. באמת. כי א', כי אני סקרן, ויש הרבה זמן לעשות הרבה דברים, נכון? וב', אני לא יודע, לחיות זה טוב, לא? כאילו, אני לא צריך להסביר את זה. עניין של איכות חיים. אבל צריך להבין דבר מאוד יפה. הדרך היחידה, לטעמי, להגדיל תוחלת חיים, זה להגדיל את איכות החיים. להגדיל את איכות החיים. למעשה אפשר לקרוא להערכת תוחלת חיים מכיוון אחר לגמרי, preventive medicine, רפואה מונעת. לעצור את ההזדקנות, לעצור את המחלות, לטפל בדברים עוד לפני שהם קורים. אנחנו לא רוצים להיות זקנים המון שנים, אנחנו רוצים להיות צעירים הרבה שנים. ואגב, אנחנו עושים את זה. רק נזכר שבמאה השנים האחרונות הגדלנו את תוחלת החיים שלנו פי שתיים. תחשבו רגע על הנתון הזה, במאה שנים הגדלנו תוחלת חיים פי שתיים. ועכשיו אני אשאל אתכם, פי כמה נגדיל את תוחלת החיים בעולם מאיץ, בעולם אקספוננציאלי, פי כמה נגדיל את תוחלת החיים במאה השנים הבאות? פי אחד וחצי, פי שתיים. אתם יודעים שלא צריך להעריך את תוחלת החיים בהרבה בשביל להגיע למה שאני קורא לו Life Escape Velocity. מה זה Life Escape Velocity? אם אני כל שנה מעריך את תוחלת החיים ביותר משנה, זהו! אפשר ללמוד שח כמו שצריך עד הסוף, אפשר לבנות חלליות, אפשר להגיע למאדים, אפשר באמת לעשות טיול בפיורדים. זה רק להגיע ל-Life Escape Velocity, וזה נפלא. זאת אומרת, לא צריך להגיע לעל מוות, לא צריך להגיע ל... צריך להגיע ל... והערכה היום אומרת שאנחנו כל שנה מעריכים את תוחלת החיים בשלושה חודשים. וואו! וואו! כל שנה מעריכים את תוחלת החיים בשלושה חודשים. עוד קצת, לדור שלכם זה כבר רלוונטי. כל הנושא של בריאות, עלות הבריאות, הערכת תוחלת חיים, אתגר משמעותי לכולנו, בואו נטפל בו. הנושא השביעי שאני רוצה להתייחס אליו הוא הנושא של הדיברסיטי. איך אומרים דיברסיטי בעברית? שונות, מגוון, מגוון אולי זו המילה הטובה ביותר, אבל דיברסיטי במובן של תרבויות ודתות. וגזעים, וגילאים, וג'נדר, ונכויות, וכל מה שאתם רוצים להכניס בתוך הדבר הזה. אני חושב שזה אחד האתגרים המשמעותיים שלנו היום, להבין, להפנים את הדיברסיטי הכל כך גדול הזה, ולהביא את הדיברסיטי הזה קדימה לעתיד, לא לייצר את מה שאני קורא לו היום דת הטכנולוגיה, דת המידע, או דת אחרת שמתחרה, לא משנה, לא לבוא מכיוון של איזשהו אני יודע הכל, אני מייצג את הכל, אלא כן לאפשר ולהביא את הדיברסיטי הזה קדימה גם לעתיד. הנושא השמיני הוא נושא החינוך, שאני חושב שהוא אחד הנושאים הדחופים ביותר והמעניינים ביותר והקשים ביותר. פה אגב אני מאמין, ממש מאמין, ב-Education as Application. אני חושב שאנחנו נראה ביזור של החינוך, ואנחנו נראה איחוד של החינוך, כל מערכת החינוך תשתנה לגמרי. אני חושב שמוסדות כמו IDC לא יהיו קיימים בעתיד, סליחה. או שהם יציאו את עצמם מחדש לחלוטין. אבל הפונקציה הזו של לבוא לכיתה, בזמן נתון, להקשיב למרצה, ללכת ולהיבחן על זה,
לא תעבוד ככה יותר. זו תפיסת עולמי. ואני חושב שהאתגרים של החינוך הם אתגרים מאוד מאוד משמעותיים, כי מצד שני, תחשבו על זה, אנחנו מנסים כל הזמן למצוא את הפתרונות הקלים לחינוך, אבל אנחנו גם צוברים כמות כל כך גדולה של ידע, שאיך אתה מעביר את זה. האתגר הזה לא פשוט, יש פה דברים שסותרים אחד את השני, אני חושב שזה אתגר מאוד משמעותי לאנושות לשנים הקרובות. האתגר הצ'י הוא אתגר הדמוקרטיה. יש לי חדשות טובות עבורכם, הגרף הזה שאתם רואים אותו פה, זה כמות הדמוקרטיות בעולם. אני חושב שקו הגבול העתידי ב-10-20 שנים הקרובות לא הולך להיות בין מזרח למערב, לא הולך להיות בין, בין דתות, לא הולך להיות בין עמים. אני חושב שקו הגבול ב-10-20 שנים הקרובות הולך להיות בין דמוקרטיות ללא דמוקרטיות. זה קו הגבול האמיתי בין שתי מערכות הערכים שכרגע על כדור הארץ לדעתי עומדות בפני החלטה. דמוקרטיות ללא דמוקרטיות. אני חושב שהאוקראינה וכל הדבר הזה, זה קו גבול שמחלק דמוקרטיות ללא דמוקרטיות לוויכוח ביניהן. ואני חושב שהנושא של דמוקרטיה הוא נושא מאוד אתגרי עבורנו לשנים הקרובות. הנושא העשירי, נושא שדיברתי עליו ממש בקצרה, הוא מבחינתי אולי הנושא המסכם, זה למצוא את המשמעות האישית שלנו בעולם החדש המתהווה הזה. בעולם שבו לא העבודה היא המשמעות, ולא המוות המתמשמש עליך עוד. שמתי לב כמה אנשים מוצאים במוות את המשמעות של החיים? תסתכלו, תקראו. אבל בעולם שאנחנו מרחיקים את המוות, בעולם שבו אנחנו מביאים שפע כזה ואחר, למה לקום בבוקר ומה המשמעות ומה אנחנו עושים? 84% מתושבי כדור הארץ היום, בסקרים שאני ראיתי, מאמינים בקיומו של איזשהו איש עם זקן שמנהל חשבונות למעלה בשמיים. 84%. צריך להחליף, לעדכן, למצוא תוכנות חדשות שמעדכנות את המשמעות שלנו על כדור הארץ. זהו, אני למעשה ניסיתי בחצי שעה הזאת בבוקר לתת לכם נגיעה מהתחומים שאני חושב שיעסיקו אתכם ב-20-30 שנים הקרובות. מה שנשאר לי כרגע לעשות זה לבקש אתכם להוציא את הטלפונים שלכם, את הסמארטפונים, ולקחת עכשיו את האחריות שלכם לדבר הזה. ולמעשה מה שאני אבקש מכם כרגע זה לקחת אחריות ולהצביע על הנושאים האלה, ואתם תשתתפו איתי ואנחנו נראה את התוצאות שלכם פה. אני משתמש במערכת שנקראת סקרימו, אתם רואים אותה פה. תגלשו בבקשה, זה ייקח לנו בדיוק 60 שניות. תגלשו לאתר של סקרימו ב-vote.scrimo.com וקחו עכשיו חלק מהאחריות לתקן את העתיד. ואם הגעתם ל-vote.scrimo.com, מה שאני מבקש מכם כרגע זה לתת לי את חוות דעתכם מה הנושא שלדעתכם האישית הוא האתגר הגדול ביותר של האנושות ב-20 שנים הקרובות. תבחרו נושא, אתם בוחרים כרגע נושא ומצביעים. אני רואה שיש כבר הצבעה לאוכל ומזון, יש הצבעה לאנרגיה, יש הצבעה לידע. בואו נראה איך הקהל פה ב-IDC רואה את הבעיות הגדולות ביותר של ה-20 שנים הקרובות. כנראה שהייתי מאוד משכנע בשיח שלי על אנרגיה, ואני רואה שבינתיים אתם חושבים שאנרגיה זה התחום החשוב ביותר לטפל בו. אני משפיע, נכון? כן. מצד שני, אני רואה שיש קו עולה לחינוך, זאת אומרת, מיד אחרי אנרגיה חינוך. אם הגעת לאתר סקרימו, votescrimo.com, את תראי שאלה. את לא רואה שאלה? בלי www. מי שגלש, vote.scrimo.com, אתם תראו שאלה. אני אתן לכם עוד 20 שניות להצביע, ובואו ננסה להוציא פרס ריליס לעיתונות, שאומר מה תלמידי היזמות של IDC חושבים הבעיות הגדולות ביותר של האנושות. אז כרגע נכון לעכשיו, תלמידי IDC, היזמים שבתוכם, מאמינים שאנרגיה, sustainable air, water and food, משמעות וחינוך, הם האתגרים הקרובים. אגב, מה שאותי מפתיע באמירות שלכם, שיחסית פחות התייחסתם לצדק חברתי, אבל אין מה לעשות, יש לכם 10 סוכריות על המסך, וקיבלתם לאכול רק סוכריה אחת. אבל עכשיו, ברשותכם, אני אעביר אתכם לשאלה האחרונה ולשקף האחרון,
ובשקף הזה זה כמעט אותה שאלה, אבל הפעם אני שואל שאלה שונה. מה אתם הולכים לעשות? במה אתם הולכים לקחת ולבצע? פעילות יזמית, חינוכית, מחקרית, לא משנה מה. על מה אתם חושבים שאתם לוקחים אחריות על האנושות ל-20 שנים הקרובות, במה אתם הולכים לטפל? באנרגיה, במזון ואוכל, בטכנולוגיה, בצדק חברתי, בהשגת שלום, בבריאות והזדקנות, בדייברסיטי, בנולדג', בדמוקרטיה או במציאת משמעות. מה אתם הולכים לעשות? עכשיו, זה לא פרס ריליס לעיתונות, זה נכנס למעשה לתיק תלמיד שלכם ב-IDC, ואתם תיבחנו על זה בעוד 10 שנים. אנחנו נעמוד בעוד 10 שנים וניפגש פה, ואנחנו נבדוק מה עשיתם. טוב, אני רואה שהרוב המוחלט שלכם רוצה לעסוק בחינוך ובידע, וזה מעניין. חלקכם גם רוצים לטפל בצדק החברתי. תראו, דבר מעניין, אתם חשבתם שהאנרגיה והמזון זה בעיות הכי קשות, אבל אתם לא הולכים לטפל בזה. אתם משאירים את זה לאחרים, אבל לעומת זאת, לדבר ולקשקש קל. אז אתם תהיו אנשי חינוך ולא זה. חבר'ה, תודה רבה לכם ובואו נתקן מה שצריך לתקן.